אומר בעל הסולם, מה פירוש אמונה שלמה? תקשיבו טוב, תראו איזה יופי. אומר אמונה שלמה פירושו כך. יש לך חבר, תראו איזה משל יפה. יש לך חבר. חבר שלך, אתה אוהב אותו, אתה מאמין בו? וואלה מאמין בו. בואו נראה עד כמה אני מאמין בו. בא חבר, אומר לך, מה אני נמח שלי? מה אני זקוק לעזרה שלך? מה? להלוות לי $100? אתה מסתכל עליו, אתה אומר, וואלה, זה $100, החזיר לי. מאמין בו. לא. אחרי כמה זמן? מחזיר לך. יכול להלוות לי $1,000? מסתכל עליו, אתה אומר, וואלה, גם 1,000 הוא יחזיר. לא. אחרי כמה זמן? יכול להלוות לי $50,000. אתה מסתכל עליו, אתה אומר, זה בחיים לא ישים אצלו ביד 50,000. לא, לא. איפה יש לי 50,000? תחנך לך. מה, אתה השתגלת? מה, אתה חושב שאני בנק? מה, בדעתי פה זה? אתה במאה, אתה ב-50, אין לי 50,000. זאת אומרת, אתה מאמין בו עד איפה? עד $1,000. 2,000 תיתן לו? 2,000 תיתן לו. 5 תיתן לו? גם 5 אני כבר נעצר. תשמע, זה מפחיד, זה סכום גדול. זאת אומרת, יש לך אמונה עד גבול מסוים. יש אחד שאתה מאמין בו, יש אנשים שאתה מאמין בהם, אתה יודע, זה בן אדם ישר פלס. אתה אומר, וואלה זה, כל הכסף שלי, את המפתחות של הבית, את המפתחות של האוטו, את החשבון בנק, את הוויזות, הכל אני מוכן לשים אצלו, ואני יושן בראש שקט בלילה, חלוטין לך לגמרי. למה? אני מאמין בו באמונה שלי, הוא בחיים לא יגנוב גרגיר של, אתה יודע מה? גרעין של חומוס אחד, של שומסום אחד, כך גרגיר של שומסום הוא לא יגנוב. כך, זה נקרא אמונה שלמה. אם אדם מסוגל לתן את כל מה שיש לו להשם מדבר, זה אמונה שלמה. אני בוטח פה במיליארד אחוז. אם יש לך קצת, סטייה בספק. תשמע, בכל זאת, זה כבר לא אמונה שלמה. זה כבר אתה תקטלג באחוזים אצלך, עד כמה. זה ההבדל בין אמונה שלמה לאמונה של אמונה שלמה. אצל אברהם אבינו רבותיי, זה היה אמונה ללא גבולות. אין גבול. יהיה לי ילדים, לא יהיה לי ילדים, נולד לי בן, אז אני אוהב אותו כבר, וקשה לי עם השם, ותשמע, מה יהיה? והשם פתאום אומר לי עוד להקריב את הילד הזה, תשמע, יש גבול לכל דבר. שום דבר, בישכם אברהם בבוקר. אין גבול. אתה לא מובן. כשאדם מגיע, רבותיי, לרמות אהבה, לרמות חיבור עם הבורא יתברך, רבותיי, אנשים מבולבלים, חושבים שבעולם הזה מהו העושר? העושר הוא מתבטא, העושר מתבטא בעושר. אם יהיה לי הרבה כסף, אני הולך, ההונגרית חישגל. הוא עושה אקסיגול. וואלה, אולי ייפול עליי איזה $1,000,000. ולא ייפול עליך איזה פיגום. מה ייפול עליך? מי אמר לך? בוא נאמר, בוא נצא מתוך נקודת הנחה, וואלה, הפעם אתה זוכה. זה הכרטיס שלך. זכייה ראשונה. אתה יודע איזה מאושר אני אהיה. אני תרשה לי לחלוק עליך, ולהגיד לך שאתה לא תהיה מושר בכלל, ואתה תהיה בן אדם מסכן. למה אתה חושב ככה? אתם יודעים מה אמר סטייפלר? מסכן מי שזכה בלוטו. אמר, אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. אמר, תדע לך, אדם שהקדוש ברוך הוא לוקח את האדם, ומחלק לו את הפרנסה שלו, הוא צריך לקבל, נגיד, במשך ימי חייו, $10,000,000, $15,000,000, $50,000,000, בסדר? אם הוא מחלק לו את זה לכל חודש, שיהיה מסודר. למה? כדי שידע כיצד להתנהג, לא יראה הרבה כסף שתגיע. אומר, ומי שמסכן, ככה הוא מתבטא, שזכה במכה אחת, נתנו לו במכה אחת כסף של הרבה שנים, או יאבד הכל, או ישתגע. אתם מבינים איך שזה נראה? תראו בדרך כלל אלה שזכו בלוטו איך הם היו. הם הצליחו או לא? אף אחד מהם כמעט. כולם התרסקו. מה עושה הקדוש ברוך הוא בשביל מה? אתה צריך את זה אצלך, אני אשמור לך, מה אתה מפחד? תצמוך עליי. הכסף שלך אצלי, אני אביא לך אותו מדי חודש בחודש מה שאתה צריך. בשביל מה? רימות, מה דפת עושים את זה? מתחת הבלטה? בבנק. ואני הבנק שלך, מה אתה רוצה? אני מביא לך את זה כל חודש. הגמרא אומרת, למה הקדוש ברוך הוא במדבר סיני נתן לעם ישראל לאכול מן במדבר כל יום מן לאותו יום? למה לא הוריד להם מכה מן לחודש? מן לחודשיים? מן... תן לאנשים רוגע, מסכן, הוא הולך לישון בלילה, הוא לא יודע, מחר יהיה אוכל, לא יהיה אוכל. מה הוא ילך, לסופר? אין סופר במדבר. לא, אולי לקפוץ לקפה ג'ו. אולי הוא יקפוץ איך קוראים שם? לטוב עלה. לא טוב עלה, ולא שושן עלה, ולא דבור עלה. יש קדחת לה. אתה יודע מה יש במדבר? קדחת. חום אימים, נחשים ועקרבים, אפילו מים אין. הוא יושן בלילה, הוא לא יודע מה, ירד מה זה, לא ירד מה זה, וואלה שהשם יעזור. קם בבוקר, וואלה, השתבש, מה יש מה? אולי פתאום הקדוש ברוך הוא יתבעס עלינו, הוא יביא לנו מן מחר.
אולי פתאום מתקלקל המנגנון של המן, וואלה, לא ירד מן, ירד עלינו ברד, ירד. מה נעשה? נמות פה? לאן ילכו? אין לאן ללכת, תבינו, אם במדבר, אין מן, אין לאן ללכת. אתם יודעים מה הגמרא עונה? למה ברור להם להוריד למכה אחת הרבה מן? תשמעו טוב. דבר ראשון מפני מסעוי הדרך. מה, עכשיו אתה יודע איזה בס הזה? תביא לך את כל המן, לך תיסע את זה עכשיו עם חמורים, עגלות, תביא שמי טריילרים. בשביל מה, אח שלי זה אצלי, אני מוריד לך כל יום. ודבר שני מפני היחסון. איפה תחסן את זה? אז אתה צריך מחסנים, צריך בלגן. אומר לי, מה אתה רוצה? אני משאיר, שומר לך את זה בשמיים. אתה צריך את זה, מוריד לך לידך. יותר שומר מזה, אני שואל. שומר יותר טוב מזה יש? יש שומר יותר טוב מזה. תראה לעצמך שיש לך מחסן לכלי עבודה, אוקיי? איזה בעס הזה? כל עוד אתה צריך לבוא, לצאת לעבודה, להיכנס למחסן. להעמיס כלים, לנסוע לעבודה. בחזור, אתה עייף מת כבר, שבור מהיום, פורק. רגע, אתה חייב לעבור על המחסן. להוריד את הכלים, להשאיר אותם באוטו, יכולים לגנוב לך. יש אנשים שיש להם כלי עבודה שזה עשרות אלפי שקלים. לילה אחד עושים לו תיקון באוטו, השם יעזור לו. אז מה? הוא לא מתעצל. לילה, לילה הוא מפרק את הכלים במחסן, בוקר, בוקר הוא מעמיס. אין לו מה לעשות. אני שואל אתכם שאלה, תראו לעצמכם שהייתה אופציה כזאת. בורא עולם אומר לך, תשמע, אל תשים את כלי העבודה במחסן, לא בלילה, ואל תיקח אותם ביום. כשאתה מגיע לעבודה, אני מנחית לך אותם בעבודה, כשאתה הולך, אני נוקח אותם, אני שומר עליהם. היית מוכן? לא צריך להסכים מחסן שזה עולה כסף. לא צריך לסחוב. לא צריך לחזור, לא צריך לבוא. איך שאני בא, יש לי כלים, יש יותר טוב מזה? אנשים חושבים, כן, תראה לי את הכל לידי. למה? למה אתה חושב? למה העיניים שלך גדולות? למה אתה לא בוטח? שמי שנתן יומו ייתן פרנסתו.